דל טעים, שכיף חיים. כאן עם האפם, את הסוג הדל הזה, אוכלים או כחלק מטלי, מאוחת טלי, או עם, איך קוראים לזה, עם פרטה, או עם פורי, עם פני פורי, עם דוסה. אני אוכלת אותו עם אפם. זוכרים? בסרטון האחרון אני חושבת. עשיתי, הכנתי אפם. ממש טעים. נעשו עם אפם. עם אורז, מה, בטח. דל ואורז. היוגים חיים על דל ואורז. זה השלמת חלבונים מצוינת. את הדל הזה, הכנתי בזכות חן. חן השתתפה בסדנת בישול שהעברתי. ושם אני עשיתי דל יותר ברוח האיורבדה, נוזלי, הרבה מים. כלומר, אני מכירה דל, דל בצורה אחרת, יותר סמיך כזה. אז חן, זה בשבילך. במקום לאכול את הדל עם האורז, אפשר לאכול עם אפם. אז תכינו בבית.